Thank you.
Thank you.
בוקר טוב, ברוכים הבאים למפגש שלישי בסדרה הקלאסיקה בממד אישי עם חבר ליד הפסנתר. הפעם הבאתי איתי חבר אחד נהדר, המנצח שלנו, אלי יפה. ועוד חברים רבים נוספים, הסימפונייטה באר שבע עם הכנר הראשון, ירון פרנסקי. שסחבתי איתי מערבות הנגב, ומיוחד עבורכם הבוקר, אחרי החמסין של אתמול, היא שתמיד אהבתי בטהובן. אני חושבת שבטהובן יותר מכל מלחין אחר. ואם זה מה שאני עושה בחיים, ואני ליד הפסנתר הזה, נדמה לי שלאהבה הזאת יש חלק בעניין הזה. אבל אני לא היחידה בנושא הזה, ואני חושבת שבטהובן, בתולדות התרבות המערבית, זה ציון דרך, ציון דרך מהפכני אפילו. במיוחד זכה למקום מיוחד בזיכרון הקולקטיבי, הסגנון ההירואי של בטהובן. הסגנון הזה הפך להיות מטבע לשון והפך להיות סמל וסימן, עד כדי כך שאפילו בנות הברית במלחמת עולם שנייה הפכו את המוטיב הזה לאות וי, לסימן הניצחון על הגרמנים, והם לוקחים מוטיב של מלחין גרמני. ולמדך שהסמל, כשהוא ענק בסדר גודל כזה, כמו סגנון הירואי של בטהובן, עולה מעל להבדלי גזע, לאום, מעמד, והופך להיות סמל כלל אנושי. לא כל בטהובן הוא הירואי. רק 2 מתוך 9 סימפוניות, רק 2 מתוך 32 סונטות, רק קונצ'רטו 1 מתוך 5 קונצ'רטים לפסנתר. אבל זה היה הסגנון הזה שהפך לסמל. מדוע דווקא הסגנון הזה? האם זאת רוח התקופה? האם זאת היה עובדה שהדי המלחמות הגדולות, מלחמות נפוליון וערכי מהפכה צרפתית מרחפים כאן איכשהו בתוך הצלילים הגדולים והמתנדים? האם זאת העובדה שבטהובן בעצמו הוא מלחין הירואי בעצם העניין שמגיל 30 הוא מתמודד כמוזיקאי עם מצב של חרשות הולכת וגוברת? ובסופו של דבר ממשיך לכתוב חרש לחלוטין, הרי זה מעשה הירואי כשלעצמו. או שיש כאן הירואיקה בעצם הכתיבה ובעצם צורת ההסתערות על הצליל הסימפוני, ולכן כינסנו לכאן את כל החברים הנהדרים האלה. יש משהו בצליל הסימפוני של בטהובן שהוא כשלעצמו הירואי, אפילו אם מדובר רק על צליל אחד. נניח, אני מנגנת דו, אז בסדר, אז על פסנתר זה טוב. אבל דו סימפוני של בטהובן מצלצל הרבה יותר גדול. למשל, דו בכינור ראשון יצלצל. וזה לא מספיק לו, הוא מוסיף כינור שני. וזה לא מספיק לו, הוא מוסיף ויולה. וכדי לתת עוד בטן לצליל הזה, עוד צלילים נמוכים, הוא יוסיף צ'לו. ולא מספיק בא מהאדמה ומתחת לאדמה, ואז הוא עוד מגדיל לעשות ומוסיף קונטרבאס. והדבר הזה נמשך ונמשך ונמשך, ואתה שואל את עצמך, איך הוא מעז? תו אחד לבד, איך הוא מעז? אני לא הייתי מעז, ואני בעצם לא לבד.
והתו הזה נמשך ונמשך עד שהוא תמיד מפוצצת את עצמו. למשל, בפתיחה קוריולן, התו הזה מפוצץ את עצמו לאקורד שלם, ובאקורד השלם מצטרפים לא רק המיתרים, אלא גם שורה שלישית ורביעית שלנו, כלי הנשיפה. וזאת התחלת פתיחה הירואית בשם קוריולן. יש ברעיון הזה שכדי להתחיל יצירה, יש איזו אנרגיה של ביקוע גרעיני, אנרגיה של יש מאין, שחוזר אצל בטהובן מספר פעמים. ואם כבר הוא מפוצץ את התו הבודד ישר אל תוך כלל התזמורת והאקורד, הוא לא עושה פעם אחת, הוא עושה את זה שלוש פעמים. פעם אדו מפוצץ את עצמו לפה מינור, פעם אדו מפוצץ את עצמו לסי מוקטן, פעם הוא מפוצץ את עצמו לפאדיז מוקטן, ואחרי שלושה פיצוצים כאלה, אוקיי, אפשר להתחיל. בקונצרט הזה שלנו. יש קונצרטו שלישי לפסנתר, יש סימפוניה שלישית המכונה הירואיקה, בסימפוניה השלישית כתובה מבי במול מז'ור, שזה סולם שיש בו שלושה במולים, בתוך המי במול מז'ור יש משקל של שלושה רבעים. חוץ מזה, זה קונצרט שלישי בסדרה שלכם. וזה חודש מרץ. אז מה מסתתר מאחורי השילוש הזה? האם השילוש הזה הוא איזה סוג של שילוש קדוש? כשמוצרט התחיל את חליל הקסם, יש שם שלוש פעמים מי במול מז'ור. ובאותו מי במול מז'ור מתחילה גם ההירואיקה. גם מוצרט, גם בטהובן וגם היידן, שהיה המורה של שניהם, היו חברים בקאט בשם הבונים החופשיים, קאט אינטלקטואלים עם יסודות מיסטיים ודתיים, שהאמינה בשילוש הקדוש הזה. אז בואו נתחיל את ההירואיקה, שני אקורדים ראשונים. ובשלישי זה מתחיל. אנחנו יכולים לומר שהשלוש גם יכול להיות דבר אחר. דגל שלושת הצבעים, עקרונות מהפכה הצרפתית, ליברטה, אגליטה, פרטרניטה, גם זה שלוש. אם כך ואם כך, ההירואיקה מספר 3 מתחילה בשלושה אקורדים, שניים שהם נשמעים כמו סוף של יצירה, ושלישי שהוא התחלה של קו בצ'לו. בשביל הקו הזה אני צריכה הרבה אנרגיה, אז אחרי הפיצוץ, בכינור שני ובביולה, יש לי את הרטט הזה. הרטט קורא לנושא, לאיזה תרחיש מהפכני. ואכן מגיע הנושא והוא מגיע בצ'לו ונשמע ככה. נשמע לכם הירואי? ממש לא. קודם כל, כמה הירואי יכול להיות נושא בצ'לו? זה הרי ממעמקים, וזאת גם פעם ראשונה בתולדות הסימפוניה שהצ'לו מתחיל. ולא רק זה, אלא בתוך המנגינה יש לו... יש לו את הדודי הזה, שנשמע כמו יו בו בוי, איזו הנחה גדולה על ההתחלה. אבל מנהיג אמיתי נחן בכך שלא רק איך הוא מתחיל, איך הוא מגייס עוד אנשים לצידו, ואת המנגינה הזאת ימשיך הכינור הראשון. ואליו הצטרפו בהכפלה כלי הנשיפה. והנה יצאנו לדרך. אבל חלק מהדרך אצל בטהובן זה הגמגום וההתעקות. וזה שזה לא רק 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, אלא שבעים שלבים יש לי 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2,
שומעים את רגליו הכבדות של בטהובן, מתחילות את הדרך, מתעקשות, מתקשות, ובסופו של דבר מוציאות את הנושא מן הכוח אל הפועל, דרך הסולם העולה הזה. והסולם העולה הזה נותן לי לתת את כל הנושא כנושא הירואי, ואז הוא יצלצל כך. וזה היה כולו, כל מה שהבאתי עד עכשיו, כל זה ביחד, זה רק נושא ראשון. ורק נושא ראשון זה 45 תיבות. בעולם שעד אז נושא ראשון לקח 8 תיבות, 16 תיבות, נושא ראשון של 45 תיבות מכתיב עולם אחר לגמרי. אם רק הנושא הראשון, רק לנגן אותו, זה ייקח 45 תיבות, אז ברור לנו שהפרק הראשון של ההירואיקה כולו ייקח רבע שעה ויותר מזה. שזה בערך מה שלקחה פעם סימפוניה של היידן, או סימפוניה שלמה של מוצרט, מוקדם. וכאן זה פרק ראשון בלבד. למה צריך? למה צריך ממדים כאלה? האם הפריסה הרחבה הזאת של הנושא, עלייתו מכלום למעוזות של ביטחון ועוצמה, האם זהו ציור, ציור דמותו של נפוליאון? אולי? איך? קצין תותחנים מקורסיקה, אפילו לא לגמרי צרפתי, ממשפחה איטלקית, עולה לגדולה ונהפך לקיסר צרפת? או שיש כאן ממש תיאור פלסטי. המסך נפתח, ואני רואה את השחר עולה על שדה הקרב, ואני רואה חיילים מגיעים, וזה לוקח לי זמן להגיע לקרב עצמו. או שיש כאן בעצם תהליך פסיכולוגי של פוטנציאל, של גיבור, שהוא נולד ככה, הוא עוד לא יודע מי הוא. אני ככה או אני ככה. ולאורך היצירה הוא מגלה את עצמו. הדרך לגלות את עצמו היא רק דרך משברים ורק דרך התמודדות. כך למשל, בטהובן מרשה לעצמו להיתקע על אקורד, למשל. ברברים, דבר הביקורת. אבל בטהובן המשיך ואסף עוד ועוד צלילים צורמים ודיסוננטיים. נפטר הקונפליקט של התחלת ההירואיקה, והוא נפטר בקרנות. אם לא הספיק לנו המספר 3 להיום, יש לנו כאן ביצירה הזאת 3 קרנות. כשההירואיקה מגיעה למיצויה ולפתרונה הדרמטי, 3 הקרנות האלה נותנות את הטון. אצלנו 3 הקרנות זה מאמץ בינלאומי, יש לנו סשה ממוסקבה ויושה מהרצליה ועמית מפתח תקווה. קומו, נשמע אתכם. שני מביא התמודדות ממש עם המוות. ההתמודדות הזאת מתחילה בקונטרבאס,
בצלילים הנמוכים, הנמוכים האלה. פעם קונטרבאס היה תמיד המכפיל של הצ'לו, והפעם קונטרבאס עושה בעצמו את כל הדרך, עד הקבר. ולצלילים הנמוכים האלה מצטרף הכינור למעלה שצועד לכיוון הארון. אליהם מצטרף האבוב בשפתיים חשוקות, כי הגיבורים של בטהובן לא בוכים. מרש אבל ענק שיש בו עצב גדול אבל גם הרבה איפוק. רציתי לדבר על זה עם המנצח שלנו, אלי יפה. אלי, מה אתה אומר על מרש אבל הזה? מרש אבל הזה בשבילי הוא ניקוד אופטימלי של איזון בין הרגש לשכל. לימד אותנו פעם מי שהיה רבה הראשי של ארץ ישראל, הרב קוק, שבמאבק הניטש בין הרגש לשכל, תמיד ידו של הרגש על העליונה. היו מקרים בודדים שלא היה כך. למשל, צייר כמו רמברנט, פסל כמו מיקל אנג'לו, וכמובן בטהובן. לא היה חסר להם רגש, אבל האיזון בין הרגש לאינטלקט היה אופטימלי, והייתי חושב אצל בטהובן אולי אף קיצוני מדי. הוא לא בוכה. אם בשלהי הפרק הראשני אפשר לחשוב עוד רגע תזעל דמעה מלחייו, לא, הוא מסיים את הפרק. העיקר שלו לבכות, כי בכי זה מביך. בכי ומביך זה אותם אותיות. אבל יכול להיות שיש עצב שהוא עמוק מדי בשביל לבכות בו. בעצם העצב הגדול ביותר, הדמעות כבר נבשות, ואולי לעצב הזה הוא רוצה לגעת. הייתי רוצה להתייחס ליצירה שלך, שאני מכירה, שגם היא בנושא הזה של אבל. אולי אתה יכול קצת לספר לנו עליה? כן, היצירה היא קדיש, שנכתבה לזכר שבעה חיילים, זיכרונם לברכה, שנפלו בלבנון, חלקם מבית הספר לאומנויות ברעננה, וחלקם מישיבה תיכונית קרני שומרון, שיש ביניהם קשרי ידידות אמיצים. כתב את הטקסט הזה בחור בשם דניאל דלדינסקי, ועל זה נכתב הסימפוניה שכוללת מוטיב ספרדי ונעימות לצורה שבה נאמרת הקדיש בבתי הכנסת, בעיקר זו של תפילת נעילה של שלהי יום הכיפורים. וזאת הסימפוניה הראשונה שלך? זאת הסימפוניה הראשונה שלך. היית רוצה כמו בטהובן? אוי, הייתי מת. אבל יש פה כמה דברים שבטהובן לא עשה, לא היה עושה בחיים. פשוט הוא לא משלנו, מה שנקרא. למשל, המוטיב הזה של הקדיש מנעילה שמופיע אולי בקלרינט, הוא נשמע את זה?
ממש בוכה וזה לא מספיק לך. על הבכי אין שליטה, על הרגשות אין שליטה. לא הגעתי לנקודה האופטימלית של בטהובן. אז אתה מתחיל בתפילה ספרדית. נעימה ספרדית. חלק מאותם חיילים היו אחינו בני עדות המזרח, והנעימה הזו משקפת. משם מתחילים להצטרף עוד קולות. משם מגיעים הדו-שיח בין האבא לבין השכינה. מה עשית לי? והשכינה אומרת, לעולם לא תבין, כמונו. ובשיאה זועק האב. אני... של בן אדם אחד, הזיקה הזאת למסורת, מוזיקה יהודית, ומצד שני משהו כל כך מובנה, כל כך מדויק, כל כך קלאסי, כמו סימפוניות של בטהובן. איך אתה מסתדר עם כל זה? אני חושב שלא יכול להיות שילוב יותר טוב. אמרו לנו חכמינו שעולם המוזיקה הוא העולם הקרוב ביותר לעולם התורה. אסרו עלינו ללמוד ללא ניגון וללא שירה. אמר פעם אחד מגדולי ישראל, הגאון מווילנה, שהתורה והנגינה הם עולמות כולם זהים בקדושתם. הנגינה בדיוק מתחת לעולם התורה. והמוזיקה תמיד שימשה כמקור לא אכזב לשיא של עבודת הקודש. העם היהודי נתן בעצם לעולם שתי מתנות, את התנ"ך ואת המוזיקה כחלק מעבודת הקודש. שאם לא העם היהודי, לא היה רקוויאם של מוצר, לא היה רקוויאם של ורדי, הדברים האלה לא היו באים לעולם. אתה יודע מה, היום יום שישי, בוא נתפלל כולנו באקספוזיציה של ההירואיקה של בטהובן. בבקשה.
ישנם יצירות שבהן שומעים את משק כנפי ההיסטוריה. כך בהירואיקה. בתוך ההירואיקה אתה שומע את הממדים הענקיים האלה, ואת העוצמות הכבירות האלה, ואתה נכנס לתקופה אחרת. תקופה שבמשך 5 שנים נראה היה שכל החלומות התגשמו, שיהיה מנהיג אמיתי, שהאריסטוקרטיה תוחלף בדמוקרטיה, שיהיה חופש אישי וחופש ביטוי, שנפוליון יוביל את אירופה כולה לעולם אחר, שהרפובליקה הצרפתית תביא לה בנות וחברות בדמות הרפובליקה הגרמנית, הרפובליקה האוסטרית, הרפובליקה האיטלקית. זאת ועוד, לא רק המלחמות גורמות לצייטגייסט הזה, לרוח הזאת, אלא גם הלך הרוח של מה שנקרא גטסצייט, הלך הרוח של התקופה ההומניסטית, תקופה של קאנט והגל ופישטה, תקופה שמעמידה את האדם במרכז ומכתירה אותו ללא כל ספק להיות אך ורק הוא נזר הבריאה. מעמידה אותו במצב שאמנם גורלו הטרגי הוא מנת חלקו, אבל יש לו את היכולת ואת חופש הבחירה להתמודד עם הגורל הזה ולעשות עם חייו כרצונו. ועל כן הוא נהפך להירו, לגיבור, כל אדם באשר הוא אדם. וכך אתה שומע בטהובן ויצירה מסתיימת ואתה חושב לעצמך, וואו, איזה כבוד זה להיות בן אדם. כך אני יושבת לי בחדרי ולומדת את 4 פרקי ההירואיקה של בטהובן. לומדת את פרק ראשון ולומדת על ההקדשה לנפוליון ועל כך שבטהובן עצמו מחק את ההקדשה וכתב לזכרו של אדם דגול. ובכך ברא לראשונה סימפוניה שהיא לא לכבודו של מנהיג וגם לא לכבודו של האלוהים, היא לכבודו של אדם באשר הוא אדם. עוברת את כל גדילתו ועלייתו של הנושא הראשון מההתחלה ועד סוף הפרק, ואחר כך מתאבלת על המוות בפרק שני, שהוקדש בהתחלה לגנרל אנגלי, הגנרל אקרברג. ושואלת עצמי, מה יכול להיות פה? פרק ראשון בשביל הצרפתים, פרק ראשון בין האנגלים? איזה מין יצירה זאת? אם כך ואם כך, עולה לו פרק האבל ומרטיט נימי נפש, ואני עוברת הלאה בתום האבל, הסקרצו. פרק שכולו רוח ועליצות וילדותיות, קצת במודל של מוצרט. כאילו חזרנו למוזיקה כבידור ולא רק כביטוי. ואחרי כל זה אני מקנחת בפרק הרביעי, שבו המיתוס ההירואי הופך להיות מפורש עוד יותר. מה שמתחיל כתב קטנטן, כלום, שום דבר, בפיציקטו, בפריטה, בכינור, פום, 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 פום. הופך להיות קתדרלה של צלילים שנשפחים ונשפחים עד לסוף הענק הזה של הסימפוניה. כך אני יושבת לי בחדרי וחושבת לעצמי, איזה גיבור יש כאן. אבל השתנו פני הדור והשתנו גם פני הגיבור. בחדר השני יושבת הבת שלי וצופה בגיבורים ובאלילים שלה בטלוויזיה. שפה אור חנס על הדשבורד, פרסה לתרבון, מנועה סגולה מתחת לגלגלים, וסמל של 2 שפנים בתחת על הגריגל. כן, אני הולך לנסוע בבמבה שלי, לשמוע מוזיקה מעצבנת על הטבע 300,000 דציבלים, להשם פקט של קטע רוק ולהגיע ככה עד טורקיה. ובטורקיה אני הולך לקרוע את הקזינו, אני הולך לצעוק בקול רם על המוכרים בחנויות, אני הולך לקנות מבתי מלון דברים שאני לא צריך, אני הולך לאכול כמו חזיר ואני הולך לנגן את הפה נגד ישראל. ואף אחד לא יגיד לי כלום. אתם יודעים למה? כי אנחנו עם נבחר. זה למה? 3 מילים. עם נבחר. אמריקה, אירופה, אסיה, הם יכולים לנפק לתרבות שלהם כמה שהם רוצים. יכולים לדבר בניבוס על קונצרטים, יכולים לדבר בניבוס על קונצרטים, יכולים לדבר בניבוס על קונצרטים, ותיאטרון, ואקולוגיה, ושלום ואחווה לעולם. אני thank you.
ואני גאה בזה. יושבת הילדה עם אליליה, והם התקטנו והם התגמדו, והם הפכו לנקודות מרצדות על שני מסכים, או מסך המחשב או מסך הטלוויזיה. והאמת הצרופה שהם מלחמים עליה הפכה להיות האמת הגדולה שלה כאילו. כאילו ככה וכאילו ככה. היינו בדור ההומניסטי, והנה אנחנו בגיבורים של העידן הפוסט-מודרניסטי. כשאני מדברת על הבת שלי בהתלהבות על בטהובן, היא אומרת לי, אמא, תרגעי. הבת שלי חושבת שאני ממש מוזיאון. והנה אני הולכת למוזיאון. הבת שלי חושבת שזה הכל כבד מדי ומנופח מדי, וקשה לי מאוד לשכנע אותה שיש אמת גדולה מאחורי המוזיקה הזאת. אז אני עושה כמיטב יכולתי להבין גם את המוזיקה שלה. וכך אני מקשיבה למוזיקה שהבת שלי סוגדת לה. אנחנו דור מצוין! שאני לא רוצה להיות דור ואני לא רוצה ללכת מכאן, ממש לא, אז אני הולכת לי לבאר שבע לעשות חזרות עם תזמורת שלא מקבלת משכורת כבר חודשיים, כי מתברר שלא רק הבת שלי חושבת שלא צריך את זה, יש גם עוד אנשים שחושבים שממש לא צריך מוזיקה קלאסית, שהמוזיקה הזאת זה משהו מוזיאלי, גריאטרי, אוטיסטי ואליטיסטי. ובמצב של היום, מי צריך את זה? אז יש קיצוצים וצריך לפזר תזמורות וצריך לפטר נגנים, למה לא? וכך אני יורדת לי לבאר שבע לחזרה, והחזרה מתחילה בהוראות ובהודעות, אין משכורת החודש, לא יודעים אם תהיה בחודש הבא, והאווירה היא מאוד קשה. כאילו אנחנו צריכים ללכת מכאן, לא צריך אותנו. תוך שתי דקות, אבל מגיע המנצח, מניף את הידיים. וכעבור 45 תיבות, האקספוזיציה של הנושא הראשון, אנחנו נזכרים שהחלום הזה גם יכול להיות מציאותי. ומגדלים שוב ושוב את ההירואיקה של בטהובן באיזושהי הרגשה של שחקי, שחקי על החלומות, זה אני החולם שח, כי עוד באדם מאמין, עוד ברוחו, רוח עד. וכך אנחנו עוברים פרק לפרק בהירואיקה, ויש חיוכים על הפנים. וכשבטהובן עצמו כל כך קשה לו לסיים את ההירואיקה, והוא נתקע באקט הסיום וחוזר וחוזר, ואנחנו רואים שגם הוא היה רוצה לאחוז בחלום הזה, והחלום נשמט ממנו. נפוליאון הופך להיות מנהיג ככל מנהיג, מושחת ככל שליט, ואת החלום בטהובן נלחם להחזיק בידיו, גם הוא מתפוצץ שם מרוב אנרגיה. אז על מה ההירואיקה הזאת? על נפוליאון? לא. על הגנרל האנגלי? גם ההרגשה הזאת לא מופיעה. על בטהובן עצמו? לא יכול להיות, הגיבור נהרג בפרק שני. על אדם באשר הוא אדם? אני הייתי רוצה להקדיש את הביצוע הזה לסימפונייטה באר שבע. והייתי רוצה לחגוג ביחד איתכם, גיבורי תרבות, גם אם חושבים שאבד עליהם הכלח. ולחגוג את עצם העובדה שהתזמורת הזאת נסחבת איתי, חינם אין כסף, 16 פעמים ברחבי הארץ, ומוכיחה שאם תרצו, אין זו.
ואם אכן רוצים, אפשר גם ככה, בכאב גדול, לנגן מוזיקה קלאסית על רמה בישראל היום בערבות הנגב. תודה. Thank you.
Thank you.
Thank you.